אוקיי, זה הקרמבו הכי טעים בעולם. זה קרמבו מילקה, הנה אתם רואים, אני וחבר שלי כבר בשיתוף עם מילקה. כן. אז זה ממש טעים, אני ממליץ. תשמעו את זה, אתם חייבים לשמוע. אתם שומעים? אתם רואים את זה? בקיצור, מטורף. רגע, רוצים לראות מה תראה את המאחורה, תראה את המאחורה. הנה זה מתחת. פה, ובוא נראה את הביס. רוצים לראות מה יש בפנים? כן. אז תשמעו את זה כמה. לא שמעו את זה? בקושי. אבל אם מקפיאים את זה, וואו. ובוא נראה את הביס. אתם רואים? איזה ביס. טוב, טוב. לא החברים, יש לה בסרטון בו. אבל אני סרטון. ובואו ננסה עכשיו את השילוב משקאות. אז תקבלו את הקוקה קולה. ואת השרפס הענבים. כן, הנה, אתם רואים? השילוב ביחד. אז הנה, ערבבנו את זה. אתם יכולים לראות את זה. הנה, תראה להם. אז הנה, זה... 9.5 מתוך 10. 9.5. אם אהבתם... אני אגיד לכם לשתות את זה, ואז לאכול את זה, זה פרפקט. בואו... או לטבול. אחי, לא, אני שם את זה ככה. חצי. מה חצי? לא, די. לא. לא, די, אכלת אחד. קח עוד אחד. אוקיי. הנה זה. טובלים עם אני זה. לא מאמין שאני עושה את זה. זה לא נראה הכי טוב. לבריאות. יש לי להקיקה מלראות את זה. אני מקווה מאוד שאני אעשה משהו טוב. טבלתי הכל. אוקיי, טבלתי. והנה הביס של רפאל. אתם רואים? טבלתי הכל. וואו. אימא. 2. לא הייתי אוכל את זה עוד פעם, אבל נחמד. 5 מתוך 10. איי. זה וזה. לא הולך. אני מסכים איתו משהו. אני מסכים איתו. הוא מסכים.